ערב יום הזיכרון הורה דגל המדינה לחצי התורן. להנפת הדגל הקהל יעבור לדום. עמוד דום. להורדת הדגל לחצי התורן, הקהל יעבור לדום. עמוד דום. הקהל יעבור לנוח. עמוד נוח. הקהל מתבקש לשבת. מה נשמע? אל תשאלי מה קרה לשני היום? היי, מה קרה? הכל בסדר? למה את עצובה? זה פשוט שכל פעם שמגיע יום הזיכרון אני נזכרת. אני עוברת על התמונות באלבום, בואי תראי. תראי, כאן עוד היה איתי. פה הוא מחבק אותי. כאן הוא איתי בגינה. אני מנסה להיזכר בקול שלו, להרגיש כאילו הוא כאן לידי. אני ממש מבינה אותך. בואי נלך אל פינת הזיכרון בבית הספר, שם השם שלו מונצח עם כל שאר שמות חללי בית הספר שלנו. אנחנו עוברות שם כמעט כל יום משחקות ומתרוצצות. ואולי הגיע הזמן לעצור, להתבונן, לקרוא את השמות ולשמוע על סיפורי הגבורה של הנופלים.
אני מתכבד להזמין את רון סבו, אבא של איתן מכיתה ה'1, לקריאת תזכור. תזכור. תזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות והחטיבות הלוחמים במערכות העם, כל אנשי קהילות המודיעין, הביטחון ואנשי המשטרה אשר חרפו את נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושה הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור ודור. אמן. עצבי ישראל, על במותך החלל, איך נפלו גיבורים. לזכר בנינו שנפלו במלחמת ששת הימים. גלעדי אמנון, בן 22. גרבוב ארנון, בן 20.
פסקל שלמה, בן 19, קרביץ דוד, בן 24. במלחמת ההתשה, אורן צבי, בן 20, דגן יצחק, בן 28. במלחמת יום הכיפורים, אשכנזי ירון, בן 20, גלעדי גדעון, בן 33, פוקס משה, בן 24, קלר יעקב, בן 21. במילוי תפקידם, בחר מיכאל, בן 20, פישר צבי, בן 20, ארליך ענבר, בת 20, סלון גיא, בן 19, רז ינון, בן 20, טופול עומרי, בן 18. בית הספר נווה עוז מוקיר את זכרם של יקרי בית הספר שנפלו בעת מילוי תפקידם למען המדינה וביטחונה. יהי זכרם ברוך. לפני כניסת השבת. המראה מהעמדה המערבית שבה אני שומר הוא ממש מדהים. השמש שוקעת מעל הרי סיני, וים סוף נהיה ממש אדום. כל כך יפה ושקט מסביב, כאילו העולם כולו מתקשט לקראת שבת. המשמעותיים ביותר שמחזק אותי כן להישאר כאן וכן לעשות את מה שאני עושה. אני מרגיש שככל שאני אוהב אותך יותר, כך אני יותר רוצה להישאר פה ולעשות את מה שצריך. ולא בשלישית,
אבל אני מרגיש ציוני בלי מרחאות, לפני שעכשיו צריך להמשיך את מה שאותם ציונים הקימו ולדאוג שימשיך טוב. כשאתה חושב למה אתה נמצא ביום העצמאות במקום בו אתה נמצא, אתה מרגיש שתי צביטות. האחת, הלוואי ולא הייתי כאן. והשנייה, מעין גאווה, שדווקא בחלקך נפלה הזכות להגן ולשמור על מדינת ישראל. נתגעגע אליכם המון המון. מצד אחד, אין דבר שאני רוצה בעולם יותר מלהיות איתך. לאהוב אותך ולהקים איתך בית ומשפחה. אור הרב שכלה את בנה, סמל ראשון רב מינץ, זיכרונו לברכה. שהיה מפקד כוח דוכיפת בדרכו לסכל, פיגוע של מחבלים, בערב שבת תשעים סמך ב', והדברים הבאים מתוך כתביה. ביום שבו נפלת, נולדה אם שלא הכרת, אם שכולה. להיות אם שכולה זה לבוא אליך, ילדי, כל שבוע, לספר לך על אמך החדשה, לדאוג לחלקתך הקטנה, לקשט, לנקות, ואחר לשבת בשקט ולבכות. אמך השכולה רועדת בכל גופה, בכל חג ושמחה במשפחה, כי הדבר שהיא מרגישה חזק כל כך זה שאתה אינך. להיות אם שכולה זה לשבת בשקט על קברך, לשתף אותך, לכתוב את כולי עד תום ולצאת, ומיד להתגעגע ולרצות לחזור להיות איתך שוב. עומד מול תמונה ונשאר רק זיכרון, הזיכרון שיש לו ממך, טמון עמוק בארון. צוואר כבר אבק, הצבע שחור. רואה אותך מחזיק בידי, קרוב ללבך, שם פגע בך כדור טועה, כי הרי לא ייתכן שמישהו בך יפגע, והיית בן אהוב. עומד מול תמונה ונשאר הכאב, כשכל שנה שעוברת גובר והולך ומתעצב. שוב אני מדבר אליך, ושוב אתה מאזין למילים שלי, בשתיקה. Thank you.
שיחות איתך, התובנות שרק אתה ידעת להציג בלי לפגוע, לו רק ידעת כמה אני זקוק לך כשקשה לי, כמה אני מתגעגע אליך. אתמול זלגה לתוכי דמעה אחת חמה של נשמה. דמעות של נשמה לא נמסות, הן רק ממיסות את כל מה שנקרא בדרכן. מן הסתם יש כל מיני דמעות, יש דמעות של נפש ודמעות של לב, ויש דמעות של עצב וכאב. ויש את הסוג המיוחד הזה של דמעות של מלחמה, שהן לעולם לא מתייבשות או נגמרות. אתמול זלגה לתוכי דמעה אחת חמה של מלחמה. אני חושב שזה היה בגללך. משתתף בצער
יושבת כל היום על המוות, על השכול ועליך. איך הלכת מאיתנו? איך לא תשוב עד לעולם? לעולם לא אשכח את צחוקך המתגלגל, את החיוך הזה שתמיד היה מתמוסס על פניך. אתה חסר לי. עבר כבר חודש, וכל דקה אני רק חושבת עליך. כל פרט קטן מזכיר לי אותך. אני רוצה שתחזור, שתהיה כאן, איתי. אולי לא יצא לי הרבה להגיד לך את זה, אבל אני אוהבת אותך. אני כותב לך מגעגוע, כותב עם דמעות. אני כותב גם מתוך עונג, העונג שבזיכרונות. ואני זוכרת את השיחות שלנו, אני אחיך הצעיר, לפעמים על כלום ולפעמים על שום דבר. מתי תתבגר כבר? שאלת, לפעמים. אז זהו, התבגרתי. או ככה לפחות אומרים, הספקתי כבר ללבוש מדים ולפשוט מדים. כל כך רציתי, ולו רק פעם אחת, ואפילו רק לזמן קצר, לשבת איתך, לידך, לראות אותך, לשמוע אותך. אבל אני נולדתי לתוך החלה הנורא הזה שהשארת בלב של כולם. אני נולדתי 3 שנים אחרי שנהרגת. אתה האח שתמיד יישאר בשבילי בן 21. האח שרק אוכל לדמיין. Thank you.
רצית לעוף, הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור ביקשתי שלא תהיה עוד מלחמה, שאבא לא הולך לצבא ואמא לא תהיה עצובה. בלילה אחרי שאבא קיבל את האור התפללתי, אני דיברתי ואלוהים הקשיב. ביקשתי שלא יהיה קרב ולא יהיה אש, ביקשתי שלום, ממש שלום, זו משאלה ולא חלום. כולנו מצפים ליום שנחיה בארץ בשכנות טובה עם העמים בסביבה, נחיה בביטחון, בשקט ושלווה, ולא נדע עוד מלחמה.
זוכות היו כאן הזריחות הכי שוקעות בין הכנרת למדבר תמיד הייתי מחובר רק שהנוף לא ישתנה לי עד מחר רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי לאיזה בוקר חם לאיזה בוקר קם מתעורר מחר רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם מתכבד להזמין את מנהלת בית הספר קרן צור ארוש לשאת דברים. היום, יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, ערב שנת ה-74 למדינה. אנו מתייחדים עם נפגעי פעולות הטרור ופעולות האיבה שקיפחו חייהם על היותם בני הארץ הזאת. ביום זה, כולנו, מקטן ועד גדול, עומדים נרגשים ומרכינים ראש לזכר אבות ובנים, בעלים, אחים, אחיות ורעים, שנלחמו ונפלו בהגנה על המולדת והותירו משפחות שכולות כואבות. ההחלטה לקבוע את יום הזיכרון בצמוד ליום העצמאות התבססה על התפיסה כי חללי מלחמות ישראל במותם ציוו לנו את החיים. ביטוי זה מנסה להמחיש את הערכה העצומה לכל אלה שהקריבו את חייהם למען הגנת העם והמדינה ומביע את הקשר האדוק והכואב בין המוות ובין החיים. חללי מלחמות ישראל הם שהעניקו לנו במותם את החיים, את האפשרות להמשיך ולחיות במדינה. ולכן, מדי שנה בשנה, יום לפני שאנו חוגגים את שמחת העצמאות, אנו מצווים לעצור ולזכור בכאב את המתים. החללים השאירו לנו במותם צוואה, להמשיך הלאה, לחיות ולשמוח, להביט קדימה, להמשיך לחיות ותמיד לקוות לעתיד טוב יותר. ביום זה נישא תפילה לשלומם של כל חיילי צבא הגנה לישראל ולכל אנשי כוחות הביטחון שישובו כולם הביתה בשלום. נאחל לכולנו שנדע לזכור את העבר למען הווה ועתיד טוב יותר. אני רוצה להודות מעומק הלב למשפחות השכולות אשר הגיעו לטקס. כבוד הוא לנו לארח אתכם ביום עצוב זה. תודה לרון סבו, אבא של איתן מכיתה אחת על אמירת תזכור. אני רוצה לומר תודה לילדים המקסימים של כיתה ו'2 ו'3 וילדי המקלה. תודה על טקס מרגש ומכבד. תודה למחנכות ריקי וחבצלת, לסמדר המורה למוזיקה, רחלי המורה למחול ולעדי המורה לאומנות. תודה. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. Yeah.
תם טקס יום הזיכרון.